אוקיי. תולדות ישראל, היום ה-19/1/2015, ואנחנו מראיינים את ציונה כהן מראש הנקרה. ציונה, ספרי בבקשה על המשפחה שלך. אם את יודעת על הסבא, סבתא, אם את יודעת על ההורים, מה שאת יודעת על המשפחה. הוריי עלו ב-1920 מעיראק. ועברו את כל הדרך מעיראק, דרך סוריה, לארץ, בלתי לגליים. אמי הגיעה לארץ, זאת אומרת, הוריי הגיעו לארץ, ובדיוק אז נולדה אחותי הגדולה. איך קראו להורים שלך? מה יש מה? להורים שלי קראו צלח וחנה מזרחי. את השם הוא לא אמיתי, זה נתנו להם את זה בכניסה לארץ. אמרו להם תהיו מזרחי, ואז זה מזרחי. רגע, אבל היה להם שם אחר? שבתאי. זה חשוב. כן, זה היה שבתאי קודם, אבל שם עברתו להם, זה כי הוא בדיוק לא ידע מה להגיד, אז הוא אמר מזרחי, מזרחי, אז הוא אמר לו, אז תהיו מזרחי. מי אמר לו? הפקיד? הפקיד הערבי שהיה במנדט הבריטי. אז ההורים הגיעו ב-1920? כן. עכשיו, מה הסיבה שהם עלו לארץ? זה היה סיבות ציוניות? ממש. לאבא שלי היה כאן כבר אח ואימא. שהם הגיעו מתי? שהם הגיעו 5 שנים. קודם. כן. אם הסבתא, כן, 5 או 6 שנים קודם. בתחילת מלחמת העולם הראשונה. כן, עוד לפני אפילו. אפילו לפני. כן, קצת לפני. ואז הם בעקבותם, זאת אומרת, הם הגיעו, ואז הם יכלו כאילו בהתחלה לקלוט אותם. כן. אבל זה די נדיר לעלות בתקופה כזה, מאוד... ממש. נכון? ממש. וגם בעקבות זה שהם היו נאלצים להתגייס. לצבא הטורקי? כן, לא חשוב באיזה גיל. האח של אבא שלי, גויס, והוא נעלם, ולא מצאו אותו עד עצם היום הזה. היה נשוי, והאישה עלתה, ולארץ גם. מה היה שמו של אחיו? אהרון. והוא נעלם, גויס לצבא הטורקי? ונעלם באחת הקרבות, לא מצאו, לא ידעו איפה הוא נמצא. והיא נשארה עגונה עד שהיא נפטרה. לא נישאה. עכשיו, הם נפגשו בארץ ב-1920, הם עזרו להם להיקלט, האח וה... האח והאימא, כן. האח היה כבר נשוי וכבר עם ילדים. כן. והם לא עזרו, הם פשוט רק לחודש הראשון, כן. הם הגיעו, ואימא שלי הייתה צריכה ללדת. היו לה כבר ילדים? אימא שלי? כן. התחתנה ונכנסה להיריון והם באו לארץ. כל הדרך היא הייתה בהיריון. כן. זה... עם ההליכות ועם החמורים ועם המוניות ועם כל ה... דרך מה... איפה הם הגיעו, את יודעת? דרך קריית שמונה ירדו, דרך מטולה. כן. הם עברו את כל עיראק, הגיעו דרך סוריה, ומשם הם הגיעו. עיראק, סוריה, לבנון, כן, ונכנסו דרך... כן, כן. זה מעניין שהם נכנסו... אני כל כך רציתי שיגידו שהם נכנסו דרך ראש הנקרה, אבל... כן. אבא שלי אומר, לא, זה דרך היה דרך, לא דרך ראש הנקרה. רציתי נורא, כאילו היינו סוגרים מעגל. נכון, נכון. אוקיי. לא. אז הם הגיעו, עכשיו, לא הייתה בעיה להם להיכנס? לא. לא? נכנסו כן, חופשי. כן, כן, כן. לא הייתה בעיה, הם... אז כן, לא הייתה בעיה. הבעיה היא הייתה רק לצאת מעיראק. זאת כל הבלתי לגליות, לצאת משם ולברוח. כי המשטר היה מאוד קשה. תמיד היה ליהודים קשה, למרות שהם חיו כולם בכאילו בשכונות מיוחדות, כל הבתים שלהם גם היו סגורים כאלה, מין חצרות, וחצר גדולה מסביב הבתים. באיזה עיר הם גרו? בבגדד? בבגדד, כן. עכשיו, את יודעת, זה הייתה... המשפחה שלך הייתה הרבה זמן בעיראק? מתקופה... הסבתא שלי נולדה בעיראק. לפני זה אני לא יודעת, כן? הסבתא שלך מהצד של האבא. היא נפטרה בגיל 105. איפה? שם בעיראק? אצלנו בבית, לא? בבית. היא הייתה בארץ כבר. כשהוריי הגיעו, היא כבר הייתה בארץ. איפה? אצל האח, אצל הבן שלה הגדול. שזה היה איפה? באיזה עיר? בירושלים. הכל בירושלים, כן. עכשיו, ההורים שלך מגיעים לארץ דרך יפו?
ולהיות שם נכנסים לירושלים. לירושלים, כי האח שלו גר שם, והכל בהנחיות. ומגיע... איפה הוא גר בירושלים? בבית ישראל. ו... עכשיו, המשפחה הייתה חרדית, דתית... שומרת מצוות, בוא נגיד ככה. היום זה שס, אבל שס לא היה ככה בזמנו. הם יודעים שנוסעים בשבת, אנחנו היינו באים אליהם בשבת, עולים לאחותים, מעשנים סיגרות, זה לא... היום לא היה, זאת אומרת, טוב, זה נגיע אולי לזה יותר מאוחר. מי שם, עם ילדה, עם תינוקת, השלטונות העבירו אותם למוצא. עכשיו התינוקת הזאת, מה שמה? שולה. שולה, והיא אחותך הבכורה? לא, זהו, שאבא שלי היה נשוי לפני הנשואים האלה. בעיראק. אשתו מאיזה בהלה של ערבים בתוך השירותים, כן. היא קיבלה כאילו שבת, ואחרי כמה ימים היא נפטרה. והיה לה בן. הבן הזה נשאר בעיראק, ואבא שלי ואמא שלי עלו אחרי שנישאו. אז הוא מסבא שנית? מסבא שנית ועלה לארץ. ממש מתוך אידיאולוגיה, להיות בארץ ולא להיות שם. היה הבדל גדול בשנים בין אביך לאמך? לא, לא, ממש לא, לא משמעותי, אולי 3 שנים או 4 שנים, כן, ממש כזה. לא. כאילו, למה הוא התחתן עם אמא שלי? כי היא כבר הייתה מבוגרת, היא הייתה כבר בת 20. אז היא... והוא היה בן 25 או משהו כזה, ואחרי נשואים. אז הייתה שם איזה חבירה. הגיעו לארץ משם, הגיעו לדוד שלי. בירושלים. מהדוד שלי הם קיבלו בית. בית שהוא לשתי משפחות חולק. בית, חדר וחצי ההורים שלי. חדר וחצי, בצמוד באותו מבנה. משפחת מקלף, בטח שמעת עליהם. אז זה לא בירושלים. הם עברו מירושלים עם התינוקת למוצא. במוצא. והם היו שכנים של מקלף. באותו בית הוא מחולק. כן. עכשיו הרי הייתה בפריצה בבית של מקלף, והרגו את כל המשפחה. אבל הרבה יותר מאוחר, נכון? כן. ב-1900, מתי זה היה? ב-29. כן, אני נולדתי לא. אני נולדתי ב-30, האח שלי נולד שנתיים קודם לכן, הם עוד גרו שם, נסע על חמור להדסה, ללדת, וחזרה עם תינוקת, עם התינוק על חמור למוצא. וכשילדה אותי ב-30, הם עזבו, ב-29, אז מה, נגיד משהו כזה. זה הפרעות? כן, בפרעות הגדולות. כן, אז, כן, אני מנבש, כן. ואז הם הרגו במקרה הקטן שכשהיה רמטכ"ל, הוא הסתובב באזור, ולא מצאו אותו, אז הם הרגו רק כל המשפחה. כן, אבל רגע, אבל רגע, שנייה. משנת 20, שהגיעו לארץ, ועד 29, הם היו בירושלים, ואחר כך הם עברו למוצא, כן. מתי הם עברו למוצא? באיזה שנה? אני חושבת שב-22, משהו כזה. ב-22 או 3. שנתיים הם היו בירושלים, ומה הם עשו שם? אבא שלי עבד בכל מיני עבודות מזדמנות. האח היה סנדלר. והוא העסיק אותו, ואיכשהו הוא ניסה לקלוט אותו. הבעיה הייתה השפה. העיראקית לא הייתה שימושית בכלל ולא הייתה ידועה. אמא שלי ילדה, ואמרו לה בת, והיא לא הבינה והיא לא ידעה מה, והיא חיכתה שמישהו מהמשפחה יבוא ויגיד לה מה היא, מה היא ילדה. לא יראו, ילדה, לקחו את התינוקת וגמרנו. זהו. ואז הם עברו למוצא. את יודעת למה הם עברו למוצא? כי שם הם קיבלו בית. הם רצו להיות, כן. לא היה מקום אחר, שם הם קיבלו בית. עכשיו, הבית שהם קיבלו עם משפחת מקלף, זה לא היה, זה הבית שלהם? זה היה, זהו. יש כאן גם כן סיפור. כשהרחיבו את הכביש ירושלים תל אביב, הרי אף פעם הוא לא היה ככה. הוא היה מין פרוסדור. ביקשו מההורים שלי את השטח. זה כבר הישראלים. ההורים שלי כבר לא גרו שם.
הרבה זמן לא גרו, אבל השטח היה שם, הפרדס היה שם, היו נוסעים לכתוב פירות שם. אבל כשהיו צריכים להרחיב את הכביש, זה היה על הכביש, למטה במוצא על הכביש, ומכרו להם את זה בפרוטות. הבנתי, רק שנייה, אני צריך לעצור רגע. אוקיי, אז דיברנו על זה ההורים שלך היו, התחילו את החיים, זאת אומרת, התחילו את החיים שלהם בארץ בירושלים, עברו למוצא, גרו עם משפחת, איך היו יחסים עם משפחת מקלף? את יודעת על זה משהו? טבעיים בהחלט. כן. אבא שלי היה ידיד טוב מאוד עם האבא. גרו בצפיפות. היו צריכים ממשהו אחד לשני. ישבו לעשן סיגריה בחוץ ביחד. יחסים טובים. ממש, ממש, ממש. היו חברות? מאוד. להפך, זו למדה מזו, וזו למדה מזו לבשל את האוכל העיראקי, וזו את האוכל שלהם. מאוד. נדמה לי שגברת מקלף הייתה אחות. כן, הייתה אחות בבית חולים. בבית חולים. כן. אוקיי. ואימא שלך הייתה עקרת בית? עקרת בית... אימא שלי לא למדה אף פעם ימי חייה. אבל יש לה אינטליגנציה כזאת, אי אפשר לתאר את זה. כל המשפחה שלי, כל החתנים וכל הקלות של אמא שלי, איזה מין, כל דבר היא יודעת, כל דבר יכולה, יש לה את התשובה עליהם. טוב, זו הייתה אמא שלי, אני ממש לא אובייקטיבית. בסדר גמור. עכשיו תגידי, אז ב-29, כשהיו הסיפור הזה, הם היו בבית? הם היו בבית, הם היו בבית. מה היה שם? מה הם סיפורים? ממש נכנסו ועם סכינים שחטו אותם. את משפחת מקלף? מקלף. ואתם? הבית הנסגר, חושך ודממה. אבל כנראה שהם פחדו, או ש... אני לא יודעת, אולי עבר איזה משמר בריטי או משהו כזה, והם בבת אחת נעלמו. וזה למזלם, בדיוק הילד הגיע, הקטנצ'יק, והוא היה צריך לראות את כל המחל הזה הזה. אני לא יודעת מה הוא סיפר כשהוא גדל על זה, אבל ב-30 כבר אנחנו לא היינו שם. וב-29 עוד הייתם? עוד היינו שם. אז זאת אומרת, ההורים שלך היו באמצע האירוע הזה שם? כן, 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 כן. אז איך לא קרה להם כלום? כנראה שהמבנה שלהם היה יותר קרוב לחורשה שהם באו ממנה. זה אולי השוני שהיא, תלוי איך היה המיקום של הבית ומאין הם הגיעו. זה כל הזמן הם ניסו לפתור, לא הצליחו לפתור איך הם דלקו על עוד משפחה. או שהם לא ידעו, או שהם לא יודעים. כן. לא יודעים. האם ההורים שלך סיפרו לך על האירוע הזה? לא. לא. דיברנו כללית, לא במפורט. ממש כללי, כללי. כן. הם לא רצו לדבר על זה? לא, לא. זה היה בשבילהם איזה סוג של טראומה? כנראה. עובדה שמיד אחרי, אני נולדתי ב-30, כבר לא היינו שם. כבר גרנו בירושלים. מיד אחרי האירוע הזה? כן, והמשפחה, המשפחה דאגה להעביר אותם. המשפחה זה האח שלי, האח של האבא והאימא. הם דאגו להעביר? הם דאגו להעביר. קודם כל הם עברו אליהם, עד שהם מצאו להם מקום מגורים, ואז איכשהו גרו שם והתחילו את החיים. הם עברו לירושלים? כן, לגמרי. לאן בירושלים? שוב, בבית ישראל. זה קרוב שהם יהיו קרובים. הם היו, האחים היו מאוד קרובים זה לזה. זאת אומרת, היו... כן, כן, כן. הם גדלו יחד, רק שפשוט בשלב מסוים, האח הגדול יחליט שהוא עוזב את עיראק והוא נוסע לישראל. היו עוד אחים לאח? שלושה אחים. היו שלושה אחים? האח הנעלם בצבא, ואבא שלי והאח שהיה כבר בירושלים. אז הם היו שלושה, הבנתי. ושני האחים היו בקשר מאוד כן, הדוק? כן, כל הזמן, כן. אוקיי, אז ההורים שלך עוברים חזרה לירושלים, בית ישראל, כן. ומה, ושם אבא שלך ממשיך לעשות כל מיני עבודות? או שהוא יש לו... כן, זה... כן, לא, אין לו שום מקצוע, שום דבר, שום דבר. לאורך כל חייו לא היה לו שום מקצוע. הוא עבד בכל מיני... בשנותיו האחרונות, עד שהוא יצא לפנסיה, הוא עבד במשרד הבריאות, הוא היה אחראי על כל השוק, שוק הבוחרים. זה היה... ואימא שלך המשיכה להיות הכל הזמן.
נו, 12 ילדים, זה לא הולך ברגל. או, זהו. אז רגע, את השנייה? אני השלישית. השלישית. רגע, אני עוד נחזור קצת לעיראק. כן, בבקשה. נחזור לעיראק. ההורים שלי עלו, נשאר שם הבן של האבא שלי מנשואיו הקודמים. דודה הזו שבעלה נעלם, היא באה עם הילד הזה בן השש בתוך חבית באונייה. אי אפשר היה להעלות אותו, ואיכשהו העלים אותו בתוך האונייה עד שהוא הגיע לארץ, שזה לקח אולי חודשיים. כל פעם פתחו לו בלילות ועבררו, ואיכשהו הוא הגיע לארץ, ואז הוא הצטרף למשפחה שלנו. אני כבר הייתי, כבר נולדתי, והיה לי כבר אח קודם, אחות. לא, אני, היה לי עוד אח. בין, האח הגדול הזה מהאבא, אחר כך הייתה האחות שנולדה ברגע שהגיעו לארץ, כן. והאח ביני לבין האחות גם כן, ואז אני נולדתי. אוקיי. אני ב-30. אוקיי. ומה הזיכרונות ילדות הראשונים שלך? מה את זוכרת? סליחה. אני... יש מפיות פה. אני זוכרת שעברנו מבית לבית, כל פעם עברנו בית אחר. זה מה שאני זוכרת, עד שהגענו לבית שאחותי החמישית במספר נולדה, מאז אני כבר זוכרת הכל. למה בעצם המשפחה עברה מבית לבית? עניין של כסף. כל פעם זה היה יותר זול, כן. או יותר כן. משתלם? יותר זול, אולי המשפחה גדלה, צריכים בית יותר גדול, הכל בהתאם. אז זה... מה המקומות שהמשפחה עברה מבית ישראל, לאן עברו? מבית ישראל לעוד בית ישראל, ולעוד בית ישראל, שזה היה קצת בית יותר גדול, זה אני כבר זוכרת הכל. ואחר כך לבית, גם כן בבית ישראל, שזה זה יותר בית ישראל ושכונת הבוחרים ביחד. זה היה באמצע. כל שנה פחות? לא, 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 כל כמה שנים. כל כמה שנים. ואז הם ישבו, התיישבו שם ונולדו כל ילדינו, כל הילדים שלנו, כל האחים שלי. ובאיזשהו שלב... איפה הם התיישבו? גם בבית ישראל? כן, כן, בבית ישראל. כל הזמן בבית ישראל. ואז הייתה בנייה בירושלים, ופתאום התחלו לדבר על בנייה, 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 רוצים לקנות בית. וזה היה הזוי, לקנות בית בזמנו זה... אבל הציעו את זה במקום שנכבש מידי הערבים. אז זה הרבה אחרי? הרבה. איזה שנה בערך? אני כבר התגייסתי ויצאתי מהבית, זה כבר היה מאוחר. 48, 49? כן, כן, 49. 49? כן. כן, אוקיי, אבל לא ננסה ללכת בסדר כרונולוגי, איכשהו. בסדר. אז כשאת ילדה, מה את זוכרת, נגיד, מהשכונה, מבית, בכל זאת, בית ישראל זה שכונה. כן. תשמע, המשחקים של הילדים אז היינו. כדור מבת שהיינו עושים, זה היה חבל בקלאס. זהו, במחבואים. מחבואים זה בלי סוף, כל הזמן. והמשפחה הייתה משפחה דתית או שומרת מסורת? שומרת מסורת. כן. זאת אומרת, זה לא היה בעיה, נגיד, ילדים ובנים ובנים. לא, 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 לא. לא הייתה בעיה. עד עצם היום הזה. אוקיי. ומכל הבחינות במשפחה. לא, ואז המשפחה שלי, אנחנו נולדנו 11 ילדים. ילד אחד נפטר אחרי הלידה. האח שגדול ממני נהרג במלחמת יום העצמאות. מלחמת העצמאות? כן. ממש בירושלים. בתקרית לא כל כך, כל המשפחה שלי הייתה ריוויזיוניסטית. מה הייתה? ריוויזיוניסטית. מאוד מאוד מאוד. ואני, הכבשה השחורה, שהלכתי לנוער העובד ולהגנה ולכל זה, הכל במחבואים שאסור לדעת מזה. אז אני עבדתי... רגע, לאט לאט. ספרי קודם, איך... האם הלכת לגן ילדים? זהו, יש לי תמונה מגן ילדים שאני לא
שזה מלווה אותי מאז, אני חושבת בגיל 4, אולי 3, שאני באה ואני מבקשת מההורים שלי את ט"ו בשבט, חג השבועות, ואני צריכה להביא סל עם ירקות או פירות. והם אמרו, אין. בת כמה את היית אז? בין 3-4, משהו כזה. ואיזה, אני לא יודעת, זה הייתה לי טראומה מאוד מאוד קשה. איך אני לא מביאה לגן משהו שכולם מביאים. הסתבר, כשאני כבר באתי לגן בלי כלום, אז היו עוד ילדים שלא הביאו. אז הייתה כאילו חצי נחמה. זה היה הדבר היחידי. אחר כך למדתי בבית ספר דתי. רגע, רגע, רגע. זאת אומרת, היה אצלכם בבית ממש עוני. כן. זה כל השכונה שלנו הייתה עוני. ממש. השכונה הייתה מורכבת מ... זה רחוב שלם שפרסים, בוחרים, תימנים, עיראקים, אשכנזים, ובסוף היותר עשירים גרו בסוף תימנים. אז כך היה לנו מגוון מכל הזהו. אז היו אנשים ממוצא מסוים שהיו יותר עשירים? כן. מי? האשכנזים היו יותר עשירים, בקבוצה של תימנים שהבית היה שלהם. זה היה שיא העושר. הם הגיעו עוד הרבה. הרבה קודם, כן. משפחת סרי היא משפחה מאוד מפורסמת. אז הם הגיעו בתחילת המאה? כנראה, כן, הם היו הרבה קודם, והם רכשו את הדרך. רכשו את הבית, כן, אז בגלל... כן. אז הם היו מצב כלכלי טוב. כן, כן. האם הייתה עזרה הדדית בין האנשים? מאוד, מאוד. את המעט, זאת אומרת, אם הלכת לבקש מהשכנה כוס סוכר, לא העזנו לקחת כוס, נניח חצי כוס. הם לא רצו לקחת את זה בחזרה. הם, אנחנו נצטרך, נבקש גם כן. וזה הדבר הכי יפה היה. ואם היה מישהו שהוא היה בודד או משהו, תמיד מישהו מהשכונה דאג לו. עכשיו, אירוע של השכונה. כל אירוע, כל השכונה הייתה מוזמנת. כמו איזה אירוע? מה... חתונה, חינה, בר מצווה. זה לא היה בגדול כמו שהיום. זה היה המשפחה והשכונה, כך קראו לזה. ובאיזה שפה דיברו כולם? בעברית או...? עברית מחוץ לבית. כל אחד בביתו דיבר את השפה שלו. אז מה אצלכם דיברו? ערבית. ערבית? ערבית. ערבית עיראקית. ערבית עיראקית. אבל זהו, שבעיראקית יש כמה אקצנטים. ניבים. ניבים. העלייה שהגיעה ב-52, אני כבר הרבה דברים ממה שהם אמרו לא הבנתי. ההורים שלי באו עם עיראקית אחרת. יותר נוטה לערבית של הערבים. כי המון הערבים היו באים אלינו עם כל מיני סחורות ומוכרים, הולכים עם העדר, חולבים בשכונה ומחלקים, מוכרים את החלב. איפה באו הערבים האלה? הם היו בעיר העתיקה או ש... לא, לא, ממש לא, זה לא בסביבת העיר העתיקה. יכול להיות שלא. אתה מכיר את ירושלים? כן, גרתי שם. גרת שם. בית ספר לשוטרים, אתה יודע? גבעת התחמושת. גבעת התחמושת. אז הבית שלנו, השכונה שלנו הייתה בדיוק ממול של השכונה הזאת, של כל... זה, אמנם יש כמה בתים היו ב, לאורך הזהו, אבל אנחנו ראינו אותם. Okay. והם היו צולפים בנו מדי פעם. עם רובים? עם רובים, עם רובים הערבים. באיזה שנה בערך זה היה? זה... את היית ילדה? לא, הייתי ילדה, מה ילדה? אני יצאתי מהבית בת 17 וחצי. רגע, אל תלכי עד שם. לא, אני אומרת, אז הייתי 14, 13. הבנתי. כן. היית כן. נערה? נערה, כן. Okay. היינו משחקים בחוץ, והיינו צריכים כאילו לשים לב. את זוכרת את משהו שקשור למאורעות ב-36? לא. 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 אני נולדתי ב-30. אני יודע. רק מסיפורים. היית בת 6. אז לא, את לא זוכרת משהו. ממש okay. לא, לא. אוקיי. Okay. אני יודעת שהיה פחד אימים. כן? פחד אימים באוכלוסייה הישראלית, בשכונה. ממה פחדו? שמה, הערבים יכבשו או מה? כן, כן, כן. לא, יותר גרוע. הם יכולים לבוא הביתה ולעשות לך את מה שהם רוצים לעשות בבית. אין, הם פחדו מהם מאוד. היה איזה, הליגיונרים, אני לא יודעת בדיוק מה, מהם פחדו. עם העם, גם היום, עם העם הסתדרנו מצוין. הם היו עוברים עם המרכולות שלהם, והיינו מוחקונים, והם מדברים, מציעים כוס קפה, או
הכוס זה יותר נכון, אז זה היה יותר התה באופנה. וזה היה אחרת, אני לא יודעת. אבל פחדנו דווקא מהלא נודע, מאלה שאנחנו לא רואים, לא מהעם. ברור. היה פחד. פחד כללי, כן. כן. כאילו, כל לילה יכול לקרות משהו. אני מבין. תגידי, אז את הלכת לגן ילדים, נכון? כן. וזכור לך משהו מגן הילדים? ממש לא. חוץ מהאירוע הזה, נורא מפליא אותי, זה מה שאני יודעת. אוקיי, ואחרי שבגיל 6 הלכת לבית ספר? בית ספר, כן. אוקיי, איזה בית ספר? בית ספר שוויצר. שזה איפה? אני לא מכיר. זה בדיוק בשוק מחנה יהודה, באחת הסמטאות שם. בשוק מחנה יהודה, כן. אז היית צריכה ללכת די הרבה. כן, זה לא... לא נורא. באמצע היה גן משחקים, אז הייתי עוד משחקת שם. היית תלמידה טובה בבית ספר? כן, ככה. הייתי שובבה והייתי חצופה. ותמיד הלכתי, כאילו המרדתי. כן. ולא למדנו אנגלית. למה? בגלל האנגלים. וכאילו אצלנו בבית הרי כל הזמן נגד האנגלים, נגד האנגלים דיברו, כל הזמן... למה הייתה כזאת טינה לאנגלים, את חושבת? נו, למה לא? למה, למה אח שלי היה הולך כל יום שני וחמישי רוצח מישהו? את מי, מה הכוונה? את הבריטים. באמת? בוודאי. מה, תספרי את זה, זה מעניין. אמרתי לך שהמשפחה שלי רוויזיוניסטית ואני הייתי בהגנה. והם ידעו אבל לא דיברו על זה. ואני, ההורים שלי במשפחה, יושבים ביום שישי בערב כל המשפחה, הם מדברים רק זה וזה וזה וזה. מאיר נקר, אתה בטח, הוא שכן שלנו היה. ואחת הפעולות שעשו, הם נתפסו. אז ככה הם היו הולכים, חבורה, וקיבלו פקודה להרוג את זה, קיבלו פקודה להרוס את המחסן הזה. ומדי פעם הבריטים היו עושים עליהום, גדוד שלם של בריטים, הקלניות קראנו להם, והיו עושים חיפושים ממצים בבית. אחת הפעמים אחי היה בבית, ומה עושים? הכנסנו אותו מתוך ארון שהוציאו את כל המצעים ושמו אותו בפנים. הפכו את הביתה והם לא הגיעו לשם. פעם אחרת תפסו אותו ולקחו אותו ללטרון. מתי זה היה? באיזה שנה? ב-47. כן, כזה כבר היה קרוב, קרוב כאילו לסיום של האם. של המנדט. כן. עכשיו תגידי, אני רוצה כל הזמן, אני הייתי מעוניין ללכת לאט לאט, זאת אומרת, האם היית יכולה לספר בבית ספר שאת היית, היית בו עד כיתה ח' למדת? לא. לא, עד איזה כיתה? וב. היי, וב, וב, וב. עד וב. כן. ונשארת באותו בית ספר עד כיתה וב? לא, באמצע למדתי בבית ספר למל. שנתיים. למה? כי הוא היה בית ספר יותר טוב. אבל מכיוון שהוא היה יותר יקר ואז שילמו את הכל, אז חזרתי לשם, ושם גם לא סיימתי. הבנתי. למה? גם? כסף. כסף. כסף, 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 כסף. ורצית להמשיך? בוודאי. אז הלכתי לשיעורי ערב, לימודי ערב. כבר כילדה? כילדה, כילדה, כן. עד לגיוס שלי למדתי בשיעורי... בכל מיני דברים. מה למדת? רציתי נורא אנגלית ללמוד, אבל הייתה לי מין מניעה פנימית שלא קלטתי. אני באתי לקיבוץ ולקחתי פה איזה חברה והיא לימדה אותי. פשוט מאוד. משם התחלתי לעבוד. עד כיתה ו' למדת בבית ספר אחד? לא, עד כיתה ב' למדתי בבית ספר אחד. אחרי זה? ב' ג' בלמל? בלמל. אחר כך חזרתי לשפיצר. שפיצר? עד כיתה ו'. עד כיתה ו'. ובכיתה ז' כבר לא למדת? לא, הלכתי לעבוד. הלכתי שיעורי ערב ועבדת. כן. בכיתה ז', זאת אומרת, את בת 12, משהו כזה? משהו כזה, כן, כן. מה הלכת לעבוד? מה עבדת? הייתי, עבדתי בחנות לממכר. סידרתי את הדברים, מה שהיה, את המדפים. בשכונה? לא, לא. איפה זה היה?
בגאולה. כן, גאולה זה נחשב ל-high society. כן? כן. מי גר שם אז בגאולה? רק אשכנזים. רק אשכנזים. חרדים? לא, הדתיים, אבל לא חרדים. לא חרדים. לא מה שהיום היה, אין דבר כזה, אין דבר, לא היה דבר כזה. זה הלך והקצין במשך כל השנים האלה. אז עבדת שם מהבוקר ועד אחר הצהריים? עד הצהריים. הייתי בבית, אחר כך בערב הולך ללמוד, עשה שיעורים. ואת הכסף שהרווחת נתת למשפחה? בוודאי, כל פרוטה. אז בעצם כולם התגייסו לעזור למשפחה? למשפחה, כן, כן. גם האח שלי למד, האחים למדו בחדר, קראו לזה אז. גם כן, ואחרי הצהריים כולם הלכו לעבוד. כל אחד מצא משהו, לא חשוב מה, לעשות משהו, כי ממש לא היה. וזה עזר? ושוב פעם, האבא לא ידע את העברית, זו הייתה בעיה. למה הוא לא למד עברית בעצם? היה לו קשה? לא היה מקובל, אז אני לא יודעת. לא היה מי שיעזור, מי שיפנה, מי שיכוון. היום זה אחרת. אתה בא היום, אתה מציעים לך עולם ומלואו. נכון. רק אם אתה מקבל. אוקיי. כן. עכשיו, כמה זמן עבדת בחנות הזאת? שנתיים. אחר כך התחלתי לעבוד כמטפלת אצל ילדה. שהוא היה מנהל בקרן היסוד, והאישה סתם הייתה מפונקת הזו בחולנית, ואני הייתה להם בת יחידה שזה היה בשלהם הכל, ואז אני הפכתי גם כן להיות הבת שלהם, והם היו אנשי הסוד שלי. כל פעם שהייתי צריכה לנסוע שישי שבת לגדנה לאימונים, הוא היה בא להורים שלי, מבקש את הרשות, אני צריך אותה איתנו, להשאר לילדה, כי אנחנו נוסעים, או כל מיני סיבות. הם היו אנשי הסוד שלי, וגם האחות שלי עזרה לי מאוד בזה, והייתי צריכה את זה מאוד. כן. תגידי, את הלכת לנוער העובד, הבנתי? כן. מאיזה גיל? מגיל 16. בגיל 16? וזה היה בשבילי עולם ומלואו. לא ויתרתי. גם שם היו כל מיני טיולים וכל מיני זה. אז הייתי אומרת אחותי, בואי תגידי להורים שאני צריכה לישון אצלך. או שלא באתי בלילה, למחרת הייתה צריכה להגיד להם שישנתי אצלה. כי הם היו אנשי הסוד שלי מההתחלה עד הסוף. הכל, כי אסור היה לי שידעו מה שאני עושה. אוקיי, עכשיו... אז חייתי בשקר, עד שעליתי לקיבוץ. תגידי, איך זה קרה שכל המשפחה שלך הייתה רוויזיוניסטית ואת... משהו אחר, בגלל שאת מורדת או מה? כן, כן. מרדת. אני מרדתי. אני אפילו בתקופת המלחמה עשיתי מרד. והוא שם אותי בצינוק. תכף נגיע. אז רגע, אבל תסבירי את המניעים, זאת אומרת, זה בטח היה גם מניעים רציונליים, זה לא רק... רציתי לעשות להם דווקא. לעשות דווקא, כן? כן, רציתי לעשות להם דווקא, כן. למשפחה. כן, כן. גם ההורים שלך היו רוויזיוניסטים? עד הרגע האחרון. כן. ואת היחידה שהיית... היחידה, מפאיניקית. מפאיניקית, אחר כך הגיע לי גיס, שהוא היה מפאיניק גם כן, בא לך אותי, וככה לאט לאט, אבל הם נשארו עד עצם היום הזה שרופים, שיהיה מה שלא יהיה ביבי יהיה ראש הממשלה. סליחה, אבל חייבת לשאול. אמרת שאת בעצם המשכת יותר לנגיד הצד השמאלי, של המפה, נכון? כן, וכשהם הבינו, האח שלי הבין שאני הולכת ל... כאילו, הוא לקח אותי ל... נו, לא משנה, לביתרים, לביתריסטים, שאני ארגיש אותם. לכן ביתר? כן, לכן ביתר. ואני לא יכולתי לסבול אותם. למה? לא יודעת, אני... את חושבת שהם מיליטנטיים מדי? כן, אני לא אהבתי אותם, לא אהבתי את צורת הדיבור שלהם. לא יודעת. לא התחברתי. לא, ממש לא. אוקיי. ולא הלכתי, אז הלכתי... לנוער העובד. היו לי חברים, כן. איפה היה הקן של הנוער העובד? הקן של הנוער העובד, אתה יודע, איפה שנלר. כן. בסוף שנלר, הייתה שם, היו שם הכל ערבים. ערבים, אבל עם רמת. ושם היה הקן שלהם, כן. שם היה הקן. כן. ומה עשיתם במסגרת הזאת של תנועת הנוער? הטיפו לנו, מה יהיה כשתהיה לנו מדינה?
ומה יהיה, וכל מה שצריך להבין. מה ששם הבנתי אחרת, אצל הביתרים. כן, מה, על מה הבנת שם? שם, צריך לחסל, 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 כל הזמן סיבור, מה התוכניות, מה נעשה, מה זה, מה... אני אפילו עכשיו אני לא יכולה להבין את זה. כן. אם אפשר ככה לסכם את זה, היית אומרת שבביתר הטיפו יותר למלחמה, יותר למיליטנטיות. וכאן יותר למדינה, למדינה שתהיה לנו. זה מה שאנחנו צריכים להיות חזקים למה שאנחנו הולכים. עוד דונם, עוד דונם, עוד איזו. משהו כזה. ומשם היו לוקחים את כל הקבוצה. שולחים אותה לקיבוץ, להכשרה. שיצאה כל הקבוצה שלי להכשרה, אני נשארתי פה. איפה פה? בירושלים. והייתי ממש בנורא. למה לא הצטרפת? אסור לי, מה זה? זה לכל החיים, אם יוצאים לשם, משם הולכים אחר כך לצבא. מה פתאום שאני אעשה את זה? אני שייכת לצד השני, לעמך, לביתריסטים. זאת אומרת, לא, בעצם לא, אסור לי, בוודאי שלא. אבל אני... לא היית כבר ברשות עצמך? לא. הייתי ברשות עצמי, זאת אומרת, עד פה, אחרי שהם יצאו להכשרות, אני עבדתי אצל המשפחה הזו שסיפרתי עליך, עליהם שהם היו אנשי סוד שלי. אלה, כן. מה עבדת אצלם? המטפלת של הילדה שלהם. הם יצאו לשבועיים לנהריים, ולקחו אותי איתם. ואז כמובן הוא בא להורים שלי וסיפר להם, וזה בסדר, שבועיים חייב. מה עשיתם בנהריים שבועיים? הם התחלפו, היו אז מתחלפים בדירות. אנשי נהריים, אלה שעבדו בחשמל, הם גרו בנהריים. ואז הם עשו חילופי דירות. הם לקחו את הדירה בירושלים, ואנחנו היינו בנהריים. ומנהריים הייתי מאוד שובבה. הייתי לוקחת את הילדה ויוצאת לכל מיני טיולים. לקחתי את הילדה, נסעתי לאשדוד בטרמפים, וזה די רחוק. לא משנה, היו כועסים עליי, אחר כך אמרו לי, אם את רוצה לנסוע, תסיעי לבד. אז נסעתי לאשדוד יעקב, בטרמפים. כמה היית אז? 17, בין 16 וחצי 17. נסעתי לאשדוד יעקב וביקרתי את ההכשרה שהייתי אמורה להיות שם. אחר כך היא הייתה איתנו בצבא, ההכשרה הזאת. ונורא התרגשתי ואמרתי, אללה, איזה חיים, איזה חיים. אבל אפילו לשנייה לא עלה לי במוח שאני אהיה פעם בחיים האלה. זה ממש היה הזוי. מה כל כך קסם לך שם? החברותה. אני אשת חברה. ממש, אני אוהבת את החברותה. ונורא אהבתי, ושיוצאים כולם בבוקר לעבודה ביחד, באיזה מצב רוח, טוב. זה כל כך קסם לי, אבל אמרתי, טוב, הם נהנים מזה, אני לא. וכשחזרנו לחזרה אחרי השבועיים, המשכתי לעבוד וכל זה, עד פרוץ מלחמת העצמאות. ואז ממש בימים הראשונים, הגיס שלי נהרג, נסכל. בעיר העתיקה, הוא היה מחלק עיתונים, בבתי מלון היה פלסטיין פוסט מביא, נסכל באיך שהוא הביא אותו משם. נסכל באבנים? באבנים. זה ההרוג הראשון מהמלחמה. הוא השאיר אישה בת 20 ושני ילדים, שני תינוקות. שזו אחותי הגדולה. עכשיו רגע, לפני זה רציתי לשאול אותך, זכור לך משהו מה-29 בנובמבר? מההכרזה באומות המאוחדות? בוודאי. איפה היית? ברחוב. איפה? בירושלים? בירושלים, בירושלים, כן. ברחוב ולא שמעת רדיו? לא, לא היה לנו רדיו, לא היה בסביבה רדיו, לא, רק מהאנשים. מהאנשים? רק מהאנשים. ראינו שכולם נוהרים למרכז. כן. אז במרכז שמענו את הכל, שם היה בגדול. בכיכר ציון. שם כולם התאספו. ואז שמענו, ואז כמובן ריקודים, והערבים התרכזו, והיו כבר אז פצועים וכל מיני, כי הבריטים עוד ישבו כאן, אבל זה לא עניין את אף אחד. אז את זוכרת את אותו ערב? ממש, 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 את כל היום, את למחרת, וכמה ימים אחרי זה, עכשיו הגיס שלי נהרג. וכאשר לקחו אותם להר הזיתים,
לקחו אותו להלוויה, תגיד. להלוויה. הבריטים לא הגנו עליהם, כל הדרך ירו עליהם, זהו, חזרו עם עוד כמה הרוגים. ככה שלוש פעמים עד שהצליחו לגייס את איזה מישהו שמכיר את הבריטים, איזה חבורה של בריטים שמכירים שישמרו עליהם. ורק אז הצליחו לקבור אותם. וזו הייתה הקבורה האחרונה בהר הזיתים. בהר הזיתים? כן. הבנתי, אוקיי. ואז, מה קורה איתך בעצם? ואז, אחרי שבועיים, שלושה, התחילי לנקר בראש, להתגייס, להתנדב. איך אני עושה את זה? אני אגיד את זה להורים שלי, הם יהרגו אותי, הם לא יודעים, מה פתאום? יגידו לי, מספיק שהאחים שלך יוצאים כל ערב, משהו כזה. בכל אופן, השארתי פתק, לקחתי כמה חפצים, והלכתי ללשכת הגיוס. אמרו לי, תהיי פה ופה, בשעה זו וזו, וזהו. כעבור חצי שנה. רגע, התגייסת? לאן? איפה היית? זהו, אני רוצה להגיד לך. סליחה. לקחו אותי לזה, אספו אותנו לאיזשהו מקום. כעבור חצי שנה? לא. באותו יום. הם מתו לכל אחד שמתנדב. לא ויתרו. אז באת להתגייס, יאללה. כבר אמרו אז, בפעם הראשונה, אתה בואי עם החפצים, אם את רוצה להתגייס. נסענו יום שלם, ובאמצע הלילה הגענו, קראו לזה דפו, מעל רוחמה. אתה מכיר את האזור שם? אז שם היה מחנה ריכוז שלנו, את כל החבורה מירושלים, כמה אוטובוסים. את הכרת מישהו? כן, בוודאי, הרבה מהשכונה שלנו. כן, הרבה. גם נשים וגם גברים. כן, הם התגייסו לא בגלל שהם... הם התגייסו כי היו צריכים להתגייס. זאת אומרת, אנחנו לא היינו באותם הדעות. אז התגייסנו, עברנו בלילה בדרך ללא דרך. היו שם... מה, הלכתם ברגל? הלכנו. היה חלק שהולכים ברגל, בחושך, בלילה וזה. לאן? איך קוראים לגבול הזה? איפה? שהלכנו ברגל. רוחמה? לא, זה יותר מאוחר. הלכנו... לא, גם אנחנו. שהחלפנו את חדר הרגל. בפעם הראשונה אנחנו לקחו אותנו עם מכוניות, אבל בלילה, בחושך, בלי אורות, בלי כלום, חצינו את הגבול לרוחמה. איך קוראים לגבול הזה, נו? שישבו, עיראק סוידן. ישבו שם, ישבו עוד מצרים, ולא יכולנו... זה דברים שאני שומע פעם. ואז לקחו אותנו לרוחמה, לדפו שם, וזהו. זה היה בסיס של... מה שנקרא חטיבת הנגב. וחיות הנגב. זה היה בסיס כזה. לא, לא, שם זה היה בסיס לאימונים. כן. ואחר... את מדברת על תקופה שלפני פרוץ, לפני הקמת המדינה? זה היה בהקמת המדינה, ממש, ממש, ממש בהקמת המדינה. זה היה ב-15, 16 למעלה. כן, משהו כזה, כן. 48. כן. אוקיי. כן. רצת 48, אני הייתי עוד ב-47. נו כן, בשנה הזו אני אומרת לא היה הרבה, לא היה חדש, המשכתי לעבוד ו... אוקיי. זה הכל. זאת אומרת, אז מתי התגייסת? התגייסת לפני הקמת המדינה? או אחרי? לא, הלכתי להתעניין לפני. כן. והתגייסתי ברגע שהייתה. זאת אומרת, מה שאני מבין זה ככה. את הלכת להתגייס לפני הקמת המדינה, ולא גייסו אותה. לא. חיכית חצי שנה? לא, לא, לא חיכיתי חצי שנה, חיכיתי חודשיים, חודש. כן. ואז התגייסתי, אז... כן. שזה היה בערך במאי 48? משהו כזה, כן, כן. אוקיי, עכשיו אני מבין. עכשיו הגענו לדפו הזה, מנותקים מהארץ. חצי שנה, שום ידיעה להורים שלי ממני. רגע, היית שם חצי שנה? חצי שנה, בלי חופש, בלי כלום, בלי... טלפון בלי סמארטפון ובלי כלום. אני קיבלתי המון מהאחות שלי, היה תוכנית לחיילים, ואז היא שלחה לי כל מיני שירים ודרישת שלום ותכתבי ותלפני, לא, לא יכולנו. מה עשית שם חצי שנה? מלחמה הייתה. ספרי על המלחמה. במלחמה, זהו. ספרי. אז היינו באימונים, בדפו הזה.
מה התאמנתם? על רובי צ'כי. לא צ'כי, אנגלי. לא היה... לנו היה צ'כים. אני אומרת לך, אתה כל הזמן אומר לי אנגלי, אני אומרת לך, לנו היה צ'כי. התחילו להגיע צ'כים. צ'כים, אני אומרת לך, צ'כים החדשים הוציאו אותם מהשומנים. אוקיי, אוקיי. אז התאמנתם? התאמנו, ואחר כך... אנחנו באימונים, אני כבר עשיתי את המרד הראשון. לא משנה, באחת הפעמים היה גשם בבוץ והאוהל ממש היה בתוך השלולית. אמרתי, אנחנו לא הולכים להתאמן, לא עושים כלום, עד שלא יש שם. יאללה, לקלבוש, לקחו אותי לצינוק. באמת? ממש. באותו מקום. אומרים, במלחמה אין מרידות. אמנם את ילדה ואת עוד לא מבינה את זה, אבל תדעי, עכשיו תלמידי. אז ספרי, מה זה צינוק? ספרי לי מה זה צינוק. בונקר. כן, שמה יש בו? כלום. רק? כן, אז שמו לי כיסא. והחבר'ה היו כל פעם מגניבים לי משהו, שלא יראו, משהו לאכול, משהו זה. ואז הם הלכו, כל החבר'ה שלי הלכו לבקש את חנינתי. שישחררו אותי, שלא התכוונתי, שרציתי את טובת כולם ולא רק את טובתי. אז אחרי איזה 6-7 שעות העלו אותי. זה היה כמה שעות. כן, זה אולי יכול להיות יותר, אבל יצאתי. זהו, אבל זהו, ומשם... אז מה, ורק אותך הכניסו לצינוק? רק אותי. את היית המורדת הראשית. הראשית, היחידה גם, לא, אף אחד לא היה עושה את זה. זה באמת אחרי כך, שאיבדתי שכל, איך עושים דבר כזה במלחמה? זה מה יש, אין מה לשאול אחר. אבל לא פחדת, זה היה... זה הבעיה שאני לא פוחדת, ממש לא. אחר כך משם נסענו לנרעם. אחרי נרעם היה איזה גם כן מחנה מקורות. במקורות היה לנו מחנה צבאי, ומשם היינו... אנחנו היינו מטפלים בחיילים שנוסעים ויוצאים למלחמה. מה הכוונה מטפלים? מכינים את האוכל, מכינים את הבגדים, מכינים את הכל. אנחנו מי זה? זה נשים? גם נשים, גם גברים שלא יצאו לקרבות, וגם נשים יצאו, כל מיני. לא משנה, באחת הפעמים מטוס מצרי, הרבה מטוסים מצרים הפציצו אותנו. בנרעם? בנרעם. זה על יד נרעם. ובאחת הפעמים, היינו כבר בתעלה, אני רואה את המפקד יוצא עם האקדח. מהתעלה אני רואה אותו. והוא ירה, ועל ידי מצד אחד ומצד שני נהרגו. ואני נשארתי, והאנשים שהכרתי מירושלים, היה לי מאוד קשה עם זה. מהיריות, זה היה ספיטפייר. מהיריות של המטוס. של המטוס המצרי. כן. וזהו. איזה רושם זה עשה עלייך? נורא. אני כל כך נגד כל הרציחות האלה, יש לי את הדוגמה מהבית שהם כל הזמן דיברו להרוג את אלה ולרצוח את אלה. מי זה היו החבר'ה האלה שנהרגו? הכרת אותם? ירושלמי, כן. הכרת אותם? כן, ממש. זה היה מחזה נוראי. ולא נפגעת בכלל? כלום. אני עוד רגע לפני זה הסתכלתי על המפקד המחנה שיוצא עם אקדח. ואחר כך כולם צחקו, איך הוא יוצא עם האקדח נגד המטוס. הוא היה כל כך נמוך. אני חושבת שהוא ראה את התעלה שכולם שוכבים שם. ממש נמוך. טוב, כך עברה חצי שנה. חצי שנה שבה אתם מתאמנים ומוציאים חיילים, מכינים חיילים לקרב. כן. עכשיו גם מטפלים בפצועים? כן, אבל לא במקום. זה היה ממש בתוך נרעם, שיש שם מחלקה מיוחדת, שהיא סטרילית. לך היה תפקיד מסוים או שהיית כל מיני? לא, לא היה שם לאף אחד תפקידים מסוימים. אל תשכח שם, כולם היו ילדים. ממש. היו ילדים מ-16, 17, ילדים הלכו להתגייס. רצו כאילו לעזור למדינה. אז אחרי חצי שנה קיבלנו חופש. עכשיו, בחצי שנה הזאת לא ידעת כלום מה קורה בבית? כלום. חשבתי שכל הארץ כאן נלחמת. לא ידענו כלום. כלום. כשהגעתי, קיבלנו 8 לירות, כל אחד, והגעתי לתל אביב,
איפה המלחמה? איפה זה? הביאו אותנו עד לתל אביב, מתל אביב נסענו בטרמפים לירושלים. ואני הולכת לקנות חלווה, אמרתי, קנית דברים מתוקים, ופלים, מוצאתי את כל הכסף על דברים מתוקים. אני באה הביתה, אין בבית אצלנו אף אחד. מסתבר שכל השכונה שם הייתה מול צלפים, ואי אפשר היה לי לגור שם. ההורים שלי עברו לגור אצל אחותי, שבעלה נהרג. כל המשפחה שלנו. זה שנסכל? זה שנסכל, כן. אני באה לשם, ו... איפה זה היה? באיזה שכונה? במחנה יהודה. את באה לשם? אני באה לשם ואני יושב שזהו, מביאה, מחלק את הממתקים ואז אני שומעת את זה ואני שומעת את ההוא. באותו ערב האח שלי בא לבקר. מסתבר שהוא בא לבקר לפני פעולה. איזה פעולה? הוא בא לבקר ונפרד וזהו וזהו ולהתראות וזה. הלך. כן. ולא ידעתם לאן הוא הולך? למחרת. אני עוד לא התאקלמתי במקום הזה, עם האנשים, לא בצבא ולא במלחמה. בהודעה, האח שלכם נפצע והוא שוכב כאן וכאן. אחותי שבעלה נהרג וגיסתי ואני הולכים לבדוק. אחר כך, לא יודע, מתינה. סליחה? אחי, זה שנפצע, היה מפקד גונדה ולחי. את זה לא אמרת. אז הוא היה בלחי, הוא לא היה באצל. הוא היה באצל ואחר כך הוא עבר ללחי. מה היה שמו? מאיר. יש לי שני ספרים שהם הוציאו עליהם. יצחק. היה לו כינוי יצחק? כן. יש לו תיק, יש לו את התיק שלו במשרד הזה. אז הוא היה מפקד בלחי. הם יצאו לאיזה פעולה. איפה זה היה? כיבוש קטמון. כיבוש קטמון. וכאילו ההגנה הייתה צריכה להגן עליהם. זה... או שהמציאו את זה או שזה... כאילו מעלילים או מדברים. שההגנה לא הגנו עליהם ואז היו הרבה הרוגים שם. לא משנה, הרבה פצועים מאוד היו. בצורה מזעזעת, כולם שכובים על הרצפה, על המזרונים. על... זה היה נורא. הלכנו להסתכל עליו. איפה הוא שכב? באיזה בית חולים? בית חולים האנגלי. אתה יודע איפה זה? לא. אתה יודע איפה זה הדביתקה? בטח. אם אתה בא מכיוון מחנה יהודה, אתה הולך לרחוב הזה, לא לרחוב הראשי, לרחוב הצדדי יותר, השמאלי, אז כל הבית הזה, כל ה... מהדביתקה עד סוף הרחוב, זה הבית חולים האנגלי היה. אוקיי. כל הגוף שלו לא שום דבר, הראש שלו היה כמו כדורגל, אין עיניים, הפה היה, זאת אומרת פחדו, אם היה אולי אפשר להציל אותו, היו צריכים להחזיק לו את הלשון, הוא פשוט בלע את הלשון ונחנק, והיו הרבה כאלה שאם היה אפשר, אם היה מי או היה איפה, היה אפשר להציל אותם, אבל לא, לא הצילו ולא עזרו, לא הייתה אפשרות, כי היו המון המון פצועים, ולא השתלטו על זה. טוב, אז חוזרים, יושבים משבעה. הוא מת. כן, אחרי יומיים הוא נפטר. אחרי יומיים הוא נפטר. יושבים משבעה. ותוך כדי השבעה, מגיע בן דוד שלי, שהוא היה בגדוד שלהם. הוא היה בפלוגה אחרת, הוא היה קשר של אחת. אז אמא שלי אומרת, תראי, הוא יושב בסרפנט, למה צריך עוד פעם ללכת לנגב? תלכי לסרפנט, תהיי איתו. עם מי? עם הבן דוד שלי. ואז לא הייתה בעיה. לקחתי את הפקלח, אחרי השיבה, נסעתי לסרפנט, לקחתי עוד חברה מפה, מירושלים, ונסענו שתינו לשם. אז הגענו אליהם. מה זה אליהם? לגדוד שלהם. איזה גדוד? גדוד ראשון. גדוד ראשון, חטיבת יפתח. אני קודם כל נחשבתי לחטיבת הנגב, גדוד 9. אחר כך עברתי לגדוד... כמה היה עוברים? לא הייתה בעיה. כן. אתה רוצה לעבור, אתה עובר. כן, העיקר שתישאר בצבא.
אבל שם בצבא שאלו אותי איך, מה, אמרתי, הייתי שם ובנסיבות אלה ואלה, אני עוברת לפה. אז קיבלו את זה, לא הייתה בעיה. הרבה חפצים לא היה, אפילו בגדי צבא לא היו לנו. זהו, ומשם, אחרי חודש, הם היו צריכים להחליף את חטיבת יפתח. כל הזמן החודש הזה את בסרפן? כן, איתם. ומה עושים שם בסרפן? סתם. מתאמנים, סתם. הבנים יצאו לזה כל מיני. אנחנו היינו, כן, במקום. כן. חוץ מזה, אנחנו כאילו הייתנו עוד בקליטה. ו... אז עובר חודש. אחרי חודש, הם מקבלים פקודה לרדת לנגב, להחליף את חטיבת הנגב. ואז אני חוזרת לנגב, עם חטיבת יפתח. עד סוף המלחמה. איפה יש מה, זה חטיבה? לאן עברת? אנחנו עברנו למשמר הנגב, הבנות. שם הייתה מפקדה של החטיבה. הבנים ישבו בשובל. לא, הפלוגה שלנו ישבה בשובל, משטרת שובל. עכשיו, בכל ההכשרה שלהם, והוא יתספר, הם היו צריכים להחליט אם הם מקבלים אותנו לחברה שלהם או לא, אותי ואת החברה שלי. למה? כי, מה? מה זאת אומרת? כי אנחנו היינו הבודדים שרוצים לא להצטרף. לא שומעים אותך. לא, אני רק אומר, מסביר לך, היו בודדים, כן. והיו חברי הכשרה. אז אנחנו היינו הבודדים, הבודדות, אבל הם היו צריכים להחליט אם אנחנו מתקבלים להכשרה שלהם או לא. איך מי מחליט? עושים ישיבה? כן, הרבה ישיבות. הרבה אספות הם עשו. בסוף החליטו ברוב קולות לקבל אותנו. רוב הבנים ושתי בנות. עשו לכם מבחן קבלה? לא הספיקו. לא הספיקו? לא. פשוט קיבלו. ממש לא. לא, הם אמרו, מה הם יקבלו? אנחנו עולים להתיישבות. הם לא יהיו חברי קיבוץ. הם באים רק בשביל להשתחרר איתנו, להשתחרר וללכת הביתה. ואני לא רוצה להגיד, אנחנו נשארנו פה, ילדינו נולדו פה, נכדינו נולדו פה, אבל כל אלה שהצבעו נגדנו, אף אחד מהם לא פה. אף אחד לא נשאר בקיבוץ. היו כאלה שהיו נגד? כן. למה? כי אנחנו היינו תת רמה. מה זה תת רמה? כאילו לא בהכשרה ולא קיבוצניקיות ולא יודעים כלום על קיבוץ. מה? אנחנו רק רוצים כאילו להצטרף, ואם הם משתחררים יותר מוקדם בשביל להקים את הקיבוץ, אז אנחנו רוצים כאילו בשביל להשתחרר או משהו כזה. לא בשביל... לא משנה, אני גם לא חשבתי שאני בקיבוץ ולא חשבתי גם להשתחרר. לא חשבתי על קיבוץ אפילו. לא. לא. הגענו לשם, רציתי להיות בצבא, זה הכל. לא רציתי כלום. אז רגע, אז בתקופה הזאת שאת במשמר... איפה מה? משמר הנגב. במשמר הנגב, מה עושים? מה אתם עושים? אז גם כן, שם מכינים את הכל החיילים. קוראים לזה, הם החיילים, מכינים גם את האוכל ואת הזה, וגם מתאמנים, ו... עדיין התאמנתם? כל הזמן. כל הזמן. כן. בנשק? כן, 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 כן. אוקיי. יפה. זהו. וכמה זמן במשמר הנגב? עד שהשתחררנו, אחרי 5 חודשים. אז 5 חודשים הייתם שם? היינו שם. כבר הכרתם? רק במבטים ובזהו. אבל לא ממש. לא ממש, לא ממש. בכל מיני מפגשים יראה לו, אבל לא ממש. נפגשנו כשעלינו להתיישבות, ממש. אז בעצם הייתם במשמר הנגב עד שהשתחררת? כן. שזה היה כבר 49? כן. ב-49 השתחררנו, ואז, לא, בסוף 48 השתחררנו, ב-49, בראשון לינואר, הקמנו את הקיבוץ. עלינו לעינה בתור חיילים כאילו ללא תשלום. עוד לא השתחררנו ממש, אבל כאילו לא בצבא. השתחררנו במנסורה. כן. אוקיי, אז ב-1 לינואר, כן? 1 ינואר 49 עליתם? ב-6 לינואר 49 עלינו להתיישבות. אוקיי, אז ספרי מה את זוכרת מהתקופה הזאת של העלייה, איך הרגשת, מה היה, מה עשיתם? אני באיזשהו שלב, יחד עם החברה שלי, החלטנו שאנחנו הולכים לקיבוץ.
שבאנו בלי ידיעה, בלי רצון, בלי מחשבה אפילו, שאנחנו הולכים לקיבוץ. מה פתאום? גם אם היא בית מסורתי, וגם אני, וגם הרוויזיוניסטים האלה יהרגו אותי. לא פחדתי מהם. אמרתי, מה, אני הולך לקיבוץ? זה לא יכול להיות. אבל זה עוד צבא, כאילו, זה עוד מלחמה, זה לא... וכשעלינו להתיישבות, זאת אומרת, באנו, עוד לא עלינו להתיישבות, לפני העלייה, הקימו כאן צריף אחד, ולא היה מה לעשות עם האנשים, שלחו אותנו לעובדות חוץ. אותי שלחו לחניתה, ושם הילדה הקטנה הזאת בת ה-18 ניהלה להם את המטבח. עד היום... איזה ילדה? מי זאת? אני הילדה הזאת הקטנה. דיברת בגוף שלישי. כן, לא, להם זה נראה, הילדה הקטנה הזאת באה לנהל לנו את המטבח. ואז אני שיניתי להם את כל הטעמים ואת כל הזה. עד היום הזה אני נפגשת עם אנשים, אני נוסעת ללמוד כאן, אז באים אנשים מאותה תקופה ואומרים, ציונה, איזה פלפלים את הכנסת לנו, אנחנו לא נשכח אותה. אז אני עבדתי שם במטבח. אז היית במטבח, היית הבוסית של המטבח. ממש, לא, אבל אסור היה להגיד שאני הבוסית, כי המבוגרות שיותר היו תקועסות אליי, הם היו הבוסיות, אני הייתי המאסטר שבשנייה. בכל אופן, חייבים ממשפחה מאמצת. אז הייתה לי שם משפחה מאמצת. בחניתה? בחניתה, כל מי שעבד שם הייתה לו... כדי לבוא, לסיים את היום, להיות אצל מישהו. ואז כמה חודש... ואז כל שבת שלא עבדתי, הייתי עושה את הירידה לקיבוץ, ואיכשהו היו מקפיצים אותי חזרה למעלה ליום ראשון לעבודה. ואז התאהבתי בדבר הזה, שקוראים לו קיבוץ. אני אמרתי, אם לא היה קיבוץ, היו צריכים להמציא לי אותו, אחרי שגיליתי אותו. מה אהבת בקיבוץ? הכל. הכל. אני מאז ומתמיד אומרת, והוא כועס עליי, שאני אוהבת הכל. הכל טוב לי, הכל... אין. לא יודעת, כל החיים המשותפים האלה, אומרים, את מוכנה שהילד שלך ילך לישון? אמרתי, אני מוכנה, אני הלנתי, יש לך 5 ילדים בבתי ילדים, לא מצטערת אפילו לרגע. חלק מהילדים שלי היה להם טוב, חלק מהילדים שלי לא היה להם טוב. אבל לי היה טוב. הלינה המשותפת שהייתה. אבל לי היה טוב. כן. ואני כל כך אהבתי את החיים האלה המשותפים, לקום כולם בבוקר ביחד. אין. עכשיו תגידי, כמה זמן את במטבח הזה של חניתה? 3 חודשים. 3 חודשים. אחר כך. בזמן הזה מה קורה? בקיבוץ, או מקימים צריפים? כן, מקימים לאט לאט הצריפים, הקימו את חדר האוכל, הקימו שירותים, שהיה חשוב מאוד, ו... אבל את בעצם רוב היום בחניתה. רוב השבוע. רוב השבוע. לפעמים עבירו שבועיים, כי עבדו גם בשבתות. אתה הייתה נקראת עבודות חוץ. כן, כן, היא אמרה, הבנתי. ועדיין לא הכרתם. או אז הכרנו רגיל. לא, אבל... לא, ממש ממש לא. קשר... לא, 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 לא. הכרנו כשכבר גמרתי לעבוד בחניתה, ובאתי לקיבוץ. גרתי עם החברה שלי ועוד 3 בנות. 5 מיטות בחדר. או 4, אני לא זוכרת בדיוק כמה זה היה. החברה הזאת היא הייתה מירושלים עוד? כן, מירושלים. גם... אתה תראיין את בעלה. היא נפטרה? היא נפטרה, נפטרה בייסורים. אוקיי, אז הייתם 5 בנות, או 4 בנות בחדר, מה עשיתם, מה עבדתם? אני עבדתי, היה לנו כאן שטחים של בצל וזה שקיבלנו עוד ירושה מערבים, היה מין פרדס וזה, בהתחלה חילקו אותנו לעבוד בכל מיני מקומות וחלק במטבח, חלק בחדר האוכל, מזכירות, אני עבדתי הרבה בתור מבשלת, לאורך כל הזמן. את אוהבת לבשל? מאוד. עד עצם היום הזה. אני לא מפסיקה. באחת הפעמים, האיש הזה, הם גם גרו 4 בחדר, באמצע תנור פחם. זה היה, אי אפשר היה לעבור, היו קופצים ממיטה למיטה, כל הבגדים המלוכלכים בפינה, קיבל שפעת או משהו זה, הרופא היה צריך לבוא לבקר אותו. כמובן, אני כבר שמתי עליו עין מזמן, אבל לא יצא מתי להגיד את זה. מה עושים, מה עושים, מה עושים, אז הצעתי שיבוא לגור אצלנו.
איפה? איפה ישימו מיטה? אצלי במיטה. אני הלכתי עד הסוף. אז כך הוא עבר בתור חולה, ונשאר עד עצם היום הזה החצי מיטה שלי שלו. אז זה היה קשה בטח, כי זה לא היה מיטה, מיטה זוגית. ממש. תשמע, אני ארבעה ילדים עשיתי על מיטה סוכנות. זה היה יותר קל. וכל הזמן הזה את עובדת במטבח? עכשיו, כן, במטבח. עכשיו, בחדר, בכל זאת יש לי עוד בנות. מה עושים? אם אכפת להם זה, שימשיך לגור. כן, הוא נשאר לגור ולא היה אכפת להם, ואין, לא היו ארונות, לא היה כל מיטה, היה ארגז תנובה. וכל אחד, אם היה לה משהו פרטי, היה על זה. הבגדים היו במחסן בגדים. לא היה איפה לשים. שום דבר לא היה לנו פרטי. הוא אחר כך היה הפרטי שלי היחידי. וזהו, הכרנו, וכבר הודענו על חתונה. די מהר. כן, באותה שנה. אבל קרה לנו אסון, ממש שבועיים לפני החתונה. אחות שלו באה לקיבוץ, עלתה לטרקטור, והיא נפלה מהכנף, והטרקטור עלה עליה. באותו יום היא נפטרה, ערב חג שבועות. אין טלפונים, אין כלום להודיע לכל המוזמנים לחתונה, שלא יבוא, שאין חתונה. לא חשבתם לקיים חתונה? לא חשבנו אפילו על חתונה. ההורים שלו גרו בחיפה. ואז עברנו לחיפה, להיות עם ההורים. שנה שלמה. שנה? שנה שלמה. איפה חיפה? עכשיו, חצי שנה, כמה חודשים גרנו בחיפה? באדר. איזה רחוב? סוקולוב. אחר כך הם קנו בית בעליית ההורים, עליית כפר עטה. קריית בנימין. כן? ועברנו לשם. מה, באמת? אני גרנו בבתי חנה. זה בפנים בפנים. בתי מולר. כן. בתי חנה זה שהולכים כאילו לכפר עטה. כן. כן, כן. עוברים את הבנק. לא, עזוב. לא, לא, לא בפנים. לא על הראשי. לא, יש, אתם יודעים שזה רחוב לילים? לא, לילים. אנחנו מכירים את הרחוב הראשי, ואחר כך יש עוד רחוב שנכנס לתוך ה... הראשי מה, בקריית עטה? לא, לא, בנימין. כשאתה מקולת שם, כן. אנחנו גרנו קרוב, מגרש השני מהכביש הראשי. אנחנו ממש על יד הכביש גרנו, אבל לא בכביש הראשי. איפה שהמגדל? לא, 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 לא. המגרש השלישי זה היה הבית של הורים. על הכביש הראשי. אז הכרתם את משפחת הולדינגרדר? לא. הכרנו את... משפחת מזרחי? שפרוני. הייתה להם חנות דגים. והם היו מאחורי. אני זוכר, יש שם חנות דגים, כולם היו באים לקנות שם דגים. אני למדתי בבית ספר שפרינצק, שזה בקריית בנימין. לא יודעת. זה ליד המגדל, לא חשוב. רגע, על איזה שנה מדובר? 50. 51? 50. אוקיי. 50. כמה זמן הייתם בקריית בנימין? היינו בחיפה קודם. בחיפה. ואז אחרי חודש התחתנו ברבנות. ואז שלושה חודשים אחרי זה עברנו לקריית בנימין. ואני חושבת שאני משתגעת. משתגעת לקיבוץ. אז בכל שבת שנייה היינו מגיעים לקיבוץ שישי שבת. שבת בערב היינו חוזרים. ידענו שזה כואב להורים, הם לא רצו כאילו, הם רצו שנהיה רק שלהם. איך? מה? כי אחותי נרגה פה. כן, היה קשה מאוד, מאוד קשה. ובאו המון מהקיבוץ לבקר בחיפה, ובאמת באו הרבה, באמת צעדו אותנו. באוגוסט 51, חזרנו לקיבוץ. גמרתי אז לעבוד בגן ילדים בכפר עטה, בסוף שנת הלימודים, ואז עזבנו את ההורים. אז עזבתם עוד לפני שנולדתי. אתה רואה, אתה עוד ילד. וחזרנו לקיבוץ, כבר בחרו אותי לאקונומית, כשהייתי עוד בכפר עטה. באתי לקיבוץ, נכנסתי לאקונומיה, ונכנסתי להיריון. ב-52 נולד בני הראשון, משמע. שקראו לו אילן,
ולילדה, לאחות שלו קראו אילנה. ונורא התלבטנו מה לעשות. לא, בכלל התלבטנו אם להוליד בנהריה או בחיפה. כי הם לא היו באים. וזה חבר אמר, ציונה, רק בנהריה. תשברו את הקרח. הם לא יבטאו, הם יבואו. אם אתם תולדו בחיפה, תלדי בחיפה, הם לא יבואו אף פעם לקיבוץ. לא משנה שאחר כך הם באו, 17 שנה הם חייהם גמרו פה, בקיבוץ. באמת לקחתי את זה ממש ברצינות ועשיתי את זה. לא הייתה להם ברירה, הם באו גם לבית חולים שהיא נהרגה, שזה היה מאוד קשה. ואחר כך הם באו לקיבוץ הרבה. היו באים בתחבורה ציבורית, מתגלגלים, באמת היה קשה. אהבו מאוד. היה בית חולים נהריה. בית חולים נהריה היה על שפת הים, איפה שהיום הדואר, היה בית של שתי קומות. זהו. אז... אז במשך... אז עבדת כאקונומית בקיבוץ? כן, בהתחלה. ואז עם הלידה הפסקתי עם זה. אחר כך חזרתי כטבחית. ילדתי את הבת השנייה ב-54. ששמה היה? נורית. אורית? נורית. נורית. באיזה תאריך ב-54? ב-10 לינואר. אוקיי. את אחר כך ב-60. ב-55 נולדה הבת השלישי שלי. שקראו לה... לכל ילד יש לי את ה... למה קוראים לו ככה? קוראים לה רויטל. כי היא כמעט נולדה על הכביש. היה איזה פנצ'ר ואני הגעתי לבית חולים והיא נולדה. אז אמרתי, היא תהיה רויטל. ב-60 נולד הבן הרביעי. גם כן היה ברקים רעמים של השמיים. אמרתי לילד, למילדת, אם זה בן תקראי לו ברק, תצא מהר. והיא אומרת, ברק יצא. זהו. יפה. אז זה ברק. ב-65 נולד הבן החמישי, שקראו לו גונן, שהוא נולד בשביעי. הוא היה צריך להתגונן על חייו כמעט שנה, אז קראנו לו גונן, כי הוא צריך להתגונן על חייו. זהו, ויש לי 11 נכדים. בנין, בן 11 שנים, שהוא גר עם אמו בארצות הברית. עכשיו תגידי, בכל השנים האלה הייתם בקיבוץ, לא עזבתם. כל השנים האלה היינו בקיבוץ. כן. חוץ מהשנה הראשונה שהיינו עם ההורים. כן. ואמרת שלא היה לך בעיה עם הלינה המשותפת. ממש לא. לא. כן, אני עבדתי גם הרבה בחינוך. שנים רבות עבדתי בחינוך. בתור מה? מטפלת. פעם המטפלת, בזמנו המטפלת הייתה גם האימא, גם האחות, גם הקול של הילד. כי היא עשתה את הכל לילד. כן. הייתה מודיעה לאמא כך וכך. עכשיו, איפה הילדים עכשיו? הם נשארו בקיבוץ או...? אילן נמצא בהונדורס. זה הבן הבכור. הבן שלו בונה פה בית. הבן שלו היה אמור להיות בהונדורס. כן. כשהם נסעו, הוא היה ביוד, הוא היה צריך לעלות ליוד. הוא היה שם תקופה, חזר, הוא גר אצלי והמשיך בית ספר פה עד סיום ביוט בית. היה שנה בסמר, שם הכיר את הבחורה, נכנסה להיריון, ילדה, לקחה את הילד וזהו. לארצות הברית, והיא לא רוצה שום מגע. ואז הוא חזר לפה וכל השנים הוא גר פה. ובשבילו גם כן הקיבוץ, זה כמו שאני הרגשתי, ככה הוא מרגיש. ממש ממש. הבת השנייה שלו למדה, היא עלתה לארץ, עשתה צבא פה, נסעה לניו יורק, למדה 4 שנים עיצוב אופנה. לפני חצי שנה עשה עלייה לארץ, חפשת את מקומה פה. הבן השלישי גם כן הגיע, עשה עלייה לארץ. עכשיו הוא לומד עכשיו הוא נמצא בשנגחאי, לומד שם באוניברסיטת ניו יורק. אז
ניו יורק, יש את האוניברסיטת בת בשנחאי. והציעו, הוא אמר, זה דווקא אתגר, והוא כזה מין... אז הוא עושה את זה שם, והוא נהנה מכל רגע. זו שנה ראשונה. זה הבן השלישי שלו. נורית, הבת השנייה, יש לה בן שהוא פה, היא גרה פה. והיא גם כן נעלה את כל הקיבוצים. שנים היא בעסקי קיבוץ. כרגע היא מנהלת בבית העמק. מנהלת קהילה שם עכשיו. מה שהיא עשתה פה והעבירה את כל הבנים לדיור שלהם ואת כל המעבר שלנו מקיבוץ להפרטה. עשתה את הכל בצורה לא רגילה, שזה דוגמה לכל הקיבוצים באזור. הבן נסע להודו והיה לו איזה בעיה שם. נסו להחזיר אותו. ומאז הוא בעייתי. אתה לא תכיר, לא תגיד שהוא בעייתי, זה אדם שיודע כל מה שנסע בעולם. אבל הוא לא רוצה לעשות כלום. איפה הוא גם? פה, בקיבוץ, כן. הבת השלישית שלי, יש לה גם שני ילדים. הם לא נשואים. אבל הם חיים אושר באושר. בן בן 25. מה? עכשיו הם חיתנו את הבן. גם כן זוג יוצא מן הכלל, הם באמת, הם שניהם על רמה מאוד גבוהה. הבת, עוד בת 22, מחפשת את עצמה, הייתה בהודו, וכרגע היא במצפה רמון. לומדת ריקוד, אם אתה מכיר את ניר בן גל, שאתה תראיין את האבא שלו, הוא גם כן מהקבוצה שלנו. זהו, הבן הרביעי גר בקיבוץ. מנהל מזכיריה, קיבל איזה תפקיד עכשיו גם כן שהוא עוד מתלבט בו. יש לו שלושה בנים, שני בנים ובת, בן שהיה גם כן בגולני, וכרגע הוא מטייל בעולם. הבת גם חטיבת בנגב, בנחל היא הייתה. לא, היא הייתה בפיקוד העורף. פיקוד העורף היא הייתה, והיום היא... ובעלה, היא בחבר שלה בברלין, יש לו תעודה, יש לו פספורט בגרמניה, אז הם לומדים שם. והבן השלישי כרגע בנחל בעזה יושב כרגע. הוא בקיבוץ, הבן הרביעי. זאת אומרת, הבת השנייה והבן הרביעי בקיבוץ. דרך אגב, הבת השלישית בונה בקיבוץ, כבר בונה. והבן החמישי, גרוש, שתי בנות, מאושר עם הבנות, גר בעין יעקב, בהרחבה. איפה זה עין יעקב? ליד יחיעם. ליד, כן, באזור. אוקיי. זה מושב של קורדים, אני חושבת, אני לא יודעת בדיוק מה. אוקיי. מבסוט מזהו, עובד בהייטק. אז הרבה נשארו, הרבה ילדים שלכם נשארו בקיבוץ? של החברים? שלכם. שלנו שניים. שניים והשלישית בא. כן, אבל יש... ונכד, והנכד הזה שלומד בשנחאי, הוא אומר שגם הוא יהיה בני פה. הנכדים, כן. הנכדים, איך שלא יהיה, אלה מחוץ לארץ, לא רוצים לשמוע אפילו על חוץ לארץ. עכשיו, כל השנים, את היית בהתחלה אקונומית, ואחרי זה היית בחינוך? הייתי אקונומית מבשלת, ואחר כך בחינוך. עד לפני חצי שנה. ממש. עכשיו את בפנסיה. בראשון לחודש יצאתי לפנסיה. בראשון לספטמבר. יפה. בגיל 83. 83, מדהים. 4, למה? 5. לא. כן. 84. אוקיי. טוב, רציתי, ותגידי, איך במשפחה הגרעינית קיבלו את כל המעבר שלך לקיבוץ? הם השלימו איתך? אתה לא יכול לתאר לך איך הם קיבלו את זה. בצורה הכי הכי יפה שיכולה להיות. הכי יפה. ברגע שהתחתנו, אז כאילו זה ממוסד. ההורים שלי באו פעם אחת, וזה לבוא מירושלים, ובתחבורה ציבורית, ואנשים מבוגרים. לבוא פעמיים בשנה,
לשלוח חבילות בט"ו בשבט בפורים, כי זה החגים משמעותיים. וכשאנחנו באים לשם, כשהיינו באים עם חמשת הילדים, זה בכל זאת מסה, זה היה עושר, כל המשפחה הייתה מתאספת. דרך אגב, יש לי במשפחה ככה, קשת של עדות. יש לי הכי הכי דתיים, והכי הכי, שאנחנו הכי הכי חילונים. וכל המשפחה הזאת, אנחנו עושים מדי פעם מפגש משפחתי, שאי אפשר לספור אותם כל כך הרבה. פעם אחרונה עשינו את זה עם יוצאי גוש קטיף. זה לא רגיל איך שאחד מקבל את השני ואחד מוכן לעזור לשני. לא הדת ולא שום דבר לא משנה. מאוד דתיים דרך כלל. דתיים מאוד דתיים. יש בעיה עם זה. טוב. תגיד לה, דרך אגב, במאמר מוסגר יש לה גיסה, אישה של האח הבכור שעוד בא מעיראק. כן. שלפני שבוע נולד לה אני 64. 62. וואו. 62, לא? 62. לא. ביום ראשון נולד לה ניל, ביום שני היה לה בר מצווה של ניל, ביום שלישי היה לה פדיון של החודש הקודם, וביום רביעי נולד לה ניל. אז יש לי את זה בוואטסאפ, אני ממש יושבת אי בתשעים ונהנית מהניל שלה. תגידי, איך את הרי נולדת בארץ? וההורים שלך עלו באמת לפני הרבה שנים. איך את רואה את ישראל ככה לאורך חייך? איך את מסתכלת על המדינה שלנו? מה היית... את האמת? כן. לא הייתי רוצה לחזור למה שהיה. לא. לא. טוב, את לא חושבת שהמדינה עשתה... עשתה צעד גדול מאוד בכל. כן. חוץ מהפושעים והגנבים וה... השחיתות. השחיתות, זהו. אבל את מבסוטית. מאוד. יש משהו בחיים שאת מצטערת עליו? שאת יכולה להצטער? כן, שלא למדתי. אני עכשיו כל פעם מנסה פה ללמוד קצת, פה ללמוד שם, פה. לא למדתי, פשוט מאוד, לא אמרתי לך עם האנגלית אני תקועה ועם כל מיני דברים אני... כן. מה לעשות? טוב, היום אפשר... אבל אני יכולה להגיד לך, אני לא... אני מכה על חטא, על הכתף שאני הגעתי למה שהגעתי. טוב לי. טוב לי עם הילדים, טוב לי עם הנכדים, טוב לי עם הבעל שלי, שאני כבר 66 שנה נושאת אותו על כתפיי. טוב לי מהכל. טוב לי בבריאות, בבריאות שלי טוב לי. כן. זהו, הכל טוב לי. מעולה. יופי, תודה רבה. תודה לך.